הייתי ילד בגיל שלכם, באנו לטייל פה בצוקים האלה, ואת הדק הזה עדיין לא היה, ופשוט ישבנו על שפת הצוקים והסתכלנו על הוואדי, והייתה לי כיפה מאוד יפה שסבא רבא קנה לי, כיפה חומה, עם שני איילים, ציור של איילים בצבע תכלת, והייתה רוח חזקה והכיפה פשוט עפה. עפה אל הוואדי. למה? עפה אל הוואדי ונעלמה. אולי היא עד היום שם. ונשארתי בלי כיפה, ולא ידעתי מה לעשות. קנית. כמו שסרגו לי חדשה, אז לא היו קונים כל כך. כאילו, מה זה השקעתי על הפנקקים האלה, ופשוט... רגע, תראית את הבת? מי? חדשה? כן, מה הרוסים? מה, את מתרגשת? לא. התחתן בגיל 17, זה עסק לא קליל. שני. כן, אבל בסדר, כאילו, השם עוזר. אבל זה לא כאילו גיל 17, כאילו, הרגע סיימת תיכון. כאילו, לא יודעת, זה קשה, זה... אני אישית לא מבינה למה עושים מזה כזה סיפור. זה לא פיקניק להתחתן, אבל זה לא סבל ואיסורים. אבל את לא תהיה כזאת שובבה כמו פעם, את תהיה כזה אימא כבדה עם ילדים. כתובה? אני אמרת אותך. אמרנו שנעשה לילדים שלנו מספרי ברזל להתפקד. אז כמה מספרי ברזל לעשה, צועים כלא אישים, ואז יוצא חולה. וואי וואי, אסור לכם להתרבות אתם. שלום. רוצים אוכל? אולי מלפפון. יאללה מלפפון. יאללה, שבת שלום. שבת שלום. לא רוצים. איך עבר השבוע? רגע, אתה היית עכשיו באנטוורפן, הוא באמת ספר קצת על הטיול שלך. פשוט נסענו לרב ברלנד, לראות אותו. מגרמניה, נחתנו בגרמניה, נסענו לכפר. נמצא עם קהילה שם, איזה 70 משפחות בערך. תשמע, הרגשתי שם בכפר, ירושלים, כאילו... אין שם, לא היה רגע של תומה. תשמע, הוא רב צדיק, אין ספק. חכם, הרב ברלנד נתן לך חכם. צדיק. גם עוזר למלא אנשים, זה קטע. כל התופעה שקרה לך בהתחזקות הזאת, בהתקרבות להשם, ומה שהספקת לעשות גם, מה שזכית יותר נכון, כי זו זכות גדולה. לא מודה. לא מודה? אבל זו זכות גדולה שנופלה בידך. אתה לא חושב שזו זכות? לא. למה? זה לא רק מובן מאליו, ובטח לא פשוט לילד, בין 20 ו... כמה היית שפתחת את הישיבה? 28? כמה שנים יש לך את הישיבה כבר?
אנחנו לא פתחנו כלום, רצינו ללמוד סך הכל. אתה רצית ללמוד, נכון, אבל... 8 שנים. מה דחף אותך, כאילו? מעניין. לקרב יהודים אחרים פה בעיר. אז הייתה לך את הזכות. וזהו, ועד היום, ברוך השם. איזה סיפור מדהים. איזה, של כלבים? שזה קשה לך, כאילו, על הקטע, לא? על העניין הזה של להחזיר אנשים בתשובה. לא צריך. לא, לחזק אותם. לא צריך. מה זה לא צריך? אתה נלחמת כמו שור, כמו אריה. מחוסר ידיעה. מה זה מחוסר ידיעה? לא צריך לחזק אנשים, זה בא לבד. הם באים לבד, שאתה מתחזק. הם באים. קשוט עצמך ואחרי זה קשוט אחרים, ככה כתוב. קודם כל, תקשט את עצמך במידות טובות. אבל בזכותך הרבה אנשים חזרו. זכותי, זכות, אני לא, אין לי זכות. כן, בזכותך, אבל זה זכות, זה זכות. אין זכות, עדיין, תגידי לו, אין זכויות. אבל זה זכות, שהקדוש ברוך הוא נתן לך, אתה לא מבין את הנקודה. אין זכויות. בטח שיש. יהיה בעזרת השם. קודם כל עושים לשם עם השם. שם שמיים. אם יש שכר, מה טוב. אם אין שכר, עוד יותר טוב. אין שם שמיים ממש. חקור את עוד יוצרו, את עוד יוצרו. ומי הוא זה בכל קדמה וימה. מרום אמורה לכל פה ולשון. אשר יפלי ועשה כל ועשה כל בחוכמה. אשר יפלי ועשה כל ועשה כל בחוכמה. ראית קדש שמרבה, שמרבה באלמה. חזק וברוך. חזק וברוך, חסריך. ברוכים תהיו. בוא צדיק, בוא. תדיב, אתה מוכר לי. בוא צדיק. אתה מוכר לי, נהיה מאוד. איזה משפחה הוא? נהנים, קוגג. קוגג. מה, פעם ראשונה שאתם פה? כן. אתם בניתם? כן, החבר'ה ככה. אחרי זה מה שקרה זה שהגענו למסקנה שאין לפה עירוב. בעצם עירוב שבת, ובאות לפה המון משפחות בשבת. מה זה עירוב? מה זה עירוב? עירוב. ככה, מבחינת ההלכה, מה זה עירוב? זה אומר איזשהו או גדר, לצורך העניין גדר שמקיפה את העיר, ואפשר רק בתוך השטח שלה לטלטל דברים. אתה יודע מה צריך פה? בשביל שהמקום יהיה מושלם? נסו לקדוח למצוא פה איזה מעיין. אני רצוף פה כל יום אם יש פה מעיין. בטוח יש פה מעיין. אני בספיישל. לטבול. לטבול, או... בטח לטבול, עד מה? עשו קפיצות ראש? אפשר, אתה יכול ליצור מעיין, אתה יכול ליצור בור. ומי גשמים שימלאו אותו. צריך לדבר עם בוחבוט. אני פצעתי את עצמי, את האמת. נו, סימי. אוביה. נו. תגידי, מה שמענו, שאת מתחתנת? מה? כי את אפילו לא בת 17 וחצי, אילו לא סימן. באלול אני בת 17 וחצי. רגע, אז כמה זמן את מכירה אותו? אני תחילת שנה. תחילת שנה? כן, כאילו עוד מעט שנה. אוקיי. בן כמה הוא? הוא בן 19. זהו, הוא לא התגייס בעצם. הוא, יש לו פטור. כן? כן. מה הוא עושה, שירות לאומי? כן. לא. הוא נער גבות. אתה עשי שירות? מה? איפה תחיו? ברמת תחיו. כסף. זה למשל, מה את הולכת לעשות עכשיו? ברמת השרון, הוא לומד שם בישיבה. ואני אעבוד, והוא ילמד. אבל את לא עושה שירות לאומי? אבל זה לא הפסקה. למה את לא עושה? כי אני מתחתנת. אז מה אפשר גם? אבל זה אי אפשר ברמת השרון, זה עולה מלא כסף. ולא אכפת לך לא לעשות שירות? כאילו... אני חושבת שזה גם סוג של שירות. מה, להתחתן? כן.
אוקיי. את מי זה משרת? כן, איך זה משרת? איך זה משרת את המדינה? במה את תורמת פה? את עם ישראל. את לא מרגישה שאת צריכה קצת זמן לעצמך? כאילו, לעשות מה שבא לך, בכיף שלך, ב... אני חושבת שעשיתי את זה כל כיתה ת' י' י' אלף ב'. כן, אבל אני יודעת נגיד על עצמי שעד שלא יצאתי לשירות... עד שלא יוצאים לשירות לאומי. אבל אתה עדיין בחממה, אתה באותו מקום, זה מסגרת. אולי, כאילו... ודווקא מוצאים איפה אתה כשאתה יוצא ממסגרת ולאן הלב שלך... לא, אני חושבת שדווקא בכיתה הזה אני לא המסגרת. תסתכלי עליי, אני נראית לך בחורה של פנימיות ואולפנות. תראי לה את העקבים. אני למדתי בפנימייה, הייתי נחשבת לארסית באולפנה, אוקיי? אף פעם לא הייתי מהבנות שבאמת היו במקום והתחברו והיו באווירה. כן, אהבתי את המקום. זה מסגרת, זה חממה, זה לא משנה. אולי היא צריכה שהשנה הזאת תעצב את עצמה שהנישואים. לא, אם היא מתחתנת בגיל כזה, גם ילדים מן הסתם יבואו מאוד מהר, ואז זה כבר בעיה ממש. כן, אבל עדיין זה לא... אני רואה חברות שלי, זה קורה, אבל הן אוכלות את עצמם. אני מכירה הרבה נשים, אז אני מכירה הרבה נשים שאוכלות את עצמם עד גיל 50, שהן לא מיצו את עצמם. שעזבת הרבה השתנה כאן זהו זמן שגאון מעומד אין כך ובכל רגע חדש פורענות לא עלינו האור שלך מאיר עדיין זוהר זה סיבוב הופעות מקומי אתה יודע אותו שיר כן הולך וחוזר ובאופק אחר אחרי הופעה נעביר בסיבוב זה קוצים רחני שלוות עולמים פרדס חנה קרקוף אקליפטוס בודה שורק בלוז כנעני ומילים כמו שלך אף אחד לא אומר כאן האור שלך מאיר עדיין בוער הוא יופק אחר סביב שולחן השבת יושבים כולם יחד גם אתה ואני שלוות עולמים פרדס חנה קרקוף אקליפטוס ברוח שורק בלוז כנעני זו האמת שאני באמת רציתי לספר לכם על השבוע שעבר עליי עבודה נהייתה ממש ממש קשה לא בקטע של לוותר להרים ידיים יותר בקטע של איך שזה מצחיק כאילו אני תמיד אומר על ילדים בכיתות תה שהם לא הם לא אנשים ברי דעה, הם תוצר מוחלט של ההורים שלהם, פחות של הסביבה, כי הם עדיין רוב הזמן בבית. לגבי ההורים, הם מאוד פתאום התחילו להתערב בעבודה. מצד אחד אנחנו עושים הרבה מפגשי חינוך, ותגיעו, כאילו, יש לכם משהו שאתם רוצים להעלות, מה שמפריע לכם, משהו שאתם רוצים לשנות, תגיעו. ואז כאילו במפגשים כאלה ההורים לא באים בכלל. קרה. אלה. אלה. שלום. אני שמי. אדם. מה לומדים אותך בבית ספר? אני כבר לא זוכר. אתה אומר שתי דברים, אתה אומר חינוך ולימוד. רואים שילדים, כאילו, אני חושב שזה מאוד ברור שהילדים היום, אני לא יודע מה קורה היום עם ילדים, הם פשוט כאילו נראה כאילו הם איבדו את זה מזמן. הם מבולבלים מעצמם, כי זה באמת אני יכול להבין אותם. אלן שלום, אלן שלום. מה, אנחנו יפה? לא, אתה חמוד. אתה חמוד ויפה. יאה, אלן, מה קורה אחי? עוד ביאס אותי. אני בכיתה י' הבנתי שזה לא מדבר אליי, במערכת החינוך, טיילתי,
עשיתי קצת בגרות אקסטרני, אבל סך הכל לא הייתי במסגרת. דווקא בצבא מצאתי מאוד את המקום שלי, שזה מסגרת הרבה יותר לוחצת. מצאתי הרבה יותר את המקום שלי, הרבה יותר את המקום להיפתח, להתבטא, להביא את עצמי לידי ביטוי, משהו שלא מצאתי 10 שנים בתוך מערכת החינוך. יש לי תכנון לטוס לספרד, ללמוד פלמנקו, ואולי לנסות גם לעבור לגור שם. מה רע פה? זאת שאלה מעניינת, כי אז עכשיו אנחנו... לא, זאת שאלה טובה. זה... כן. אנחנו עכשיו מתייחסים לשני דברים. לארץ ישראל, כארץ, כהחיים אדמה, פה. אדמה, כאדמה עצמה. כאדמה, כן, ולמדינה ושלטון. משטר, שלטון. שני דברים שונים. שזה שני דברים שונים, כי מצד אחד אתה מרגיש פה הכי בבית שיכול להיות. גם... אין, זה המקום שאתה גר בו, זה המקום שאתה חי בו, פה זה הבית שלך, אתה מרגיש, למרות שהמצב הביטחוני לא מזהיר פה, אתה לא מרגיש בטוח בשום מקום אחר כמו פה. וכן, אני מודע לזה שלקחת את הדברים ולעבור למדינה אחרת בעולם, זה באופן הכי עשיר להגיד, אוקיי, אני הולך לדאוג כאילו לחיים שלי, למשפחה שלי או משהו כזה, אין לי כוח להיאבק במה שיש פה. אז אני רואה את זה מנקודת מבט שלי, כבן אדם קצת דתי, אני יודע, ש... לא משנה מה אתה, מי אתה, אם אתה יהודי, אז אתה גומל חסדים. זה מוטבע בך. התנאי להיות יהודי זה כאילו, זה גומל חסדים. לכן זה ארץ ישראל, זה לא מדינה. וכשאתה לא ממצא את עצמך, כשאתה לא רוצה את הקורות שלך לפועל, אז אתה נותן לתסכול לעבוד עליך. אותו דבר ברוחניות. אדם לא יכול, אנחנו לא שבלונה, אנחנו לא עדר. אדם צריך לדעת, זה הכוח שלי, זה השורש הנשמה שלי, לשם היינו אותה. אז ללכתי עם זה עד הסוף. יש את המסגרת הבסיסית, אבל אתה תפרוץ אותה. זה מה שחסר היום וזה מה שקורה היום. כן, אני ברוך השם, תודה לי, יש לי כבר נכדים. בחיים שלי, לא הערתי לבן שלי, נלך לתפילה. אלא מה? זו דוגמה אישית. אם אתה, אני התאמצתי לקום להתפלל, אוקיי? זה בא מעצמי, כי אני מרגיש צורך להתפלל. בא המנוחה ליגע. איך תשתה ככה במאוזן? ללכת לישון בלי לחשוב על טאו, בלי לדבר, בלי לבכות קצת, בלי לחשוב. אולי אפילו בלי לחלום איזה לילה. כן, זה בדיוק מה שהיה בשבוע הראשון, כאילו. אחרי הלוויה וכל זה, בשבוע הראשון כמעט כל לילה, נכון, היינו יושבים ביחד. שאחרי זה, כשהם הולכים הביתה, כל אחד, בלבד שלו, בבית שלו, מה זה? שברים, מתפרקים. בן אדם כשהולך מהעולם אין לו תחליף. כל איש הוא איש בפני עצמו, ועל אחת כמה וכמה טאוויל שהוא דאג להיות בשביל כמה אנשים. כמה זה לא מילה? כמה זה לא מילה, כן. חברי, וואי, כמה חברי. כן, זהו, באותו שבוע, כאילו... לא יודע, מתחיל בשבוע הזה, כל אחד בא ואמר, טאוויל, וואלה, היה החבר הכי טוב שלי, ואני בא להגיד להם, בוא נה, יחר אותו, לא נכון, היה החבר הכי טוב שלי. שלי, אני גדלתי, הוא היה החבר הכי טוב שלי. אתה יודע, אבל כל שמי, החבר הכי טוב שלהם. אותך הכרתי דרך טאוויל, מטאוויל. כן. כן. ואתה לא היחיד. לי היה קושי מאוד גדול בצבא, כי בצבא אין לך עם מי לדבר. אתה חייב לשמור, להיות שפוי, אתה מפקד, יש לך חיילים מתחתיך, יש לך פלוגה שלמה שאחריך, שסומכת עליך, ופתאום, כאילו, אתה נמצא במצב נפשי לא טוב. לא טוב, כאילו, אתה מתמודד עם אובדן ואין לך עם מי לדבר. אין לך עם מי לדבר, מה תבוא לחייל, תגיד לו, שמע, אני שבור.